וואו, כמה זמן לא דיברתי איתכם, אימא. שנייה, אני לא רוצה לשאוף את הנזלת, למה זה דוחה? אני קצת מצוננת. סורי שהייתם צריכים לראות את זה. עכשיו האף שלי אדום. אוף. לא, אני לא אוהבת את הזווית. רגע, ככה? או, מוש! היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. זוכרים אותי? האישה המבוגרת הזאת שאוהבת לעשות פדיחות? זאת אני, ייי. שנת 2020, חברים! שנה אזרחית טובה שיהיה לכולכם. אני מקווה שתגשימו את כל החלומות שלכם. ניו עיר, ניו מי, ועוד כל מיני חרטה. בכל מקרה בואו נמשיך בסרטון, עוד לא התחלנו אותו. אתם בטח טועים. מיכל, לאן נעלמת? וואלה, לא נעלמתי. יש לי עוד ערוץ, ולוגים. העליתי לשם כל יום ולוג במשך חודש דצמבר. ייי. האמת שיש לי רעיון שרציתי לעשות מלא זמן. ואז פתאום אני רואה שבחול אנשים התחילו לעשות אותו עם הצ'מברליין, אהובת חיי. ועוד מלא מלא יוטיוברים. אז אמרתי, מיכל, הגיע הזמן שגם את תעשי את זה. אז כמו שאתם יודעים, אני בטיקטוק משהו כמו 3 שנים, עוד מהתקופה שזה היה מיוזיקלי. ופתאום לאחרונה כל העולם אוהב טיקטוק, אז שיהנו, מה יש לי לומר? אז מי שמכיר אותי יודע שאני מאוד אוהבת לרקוד, אבל אני רוקדת כמו קאקי, סבבה? כאילו, אם אתם עוקבים אחרי בטיקטוק, תעקבו, בבקשה, מוזמנים. בטח ראיתם את הסרטוני ריקודים שלי ואמרתם... מיכל? די, זה כואב בעיניים, די. כן, אבל זה לא מה שעוצר בידי להפסיק, ייי! בוא נגיד שהטיקטוק גרם לי לעשות ספורט. פעם הייתי עושה ספורט, היום אני... הספורט היחיד שלי זה להעביר ערוץ בשלט בטלוויזיה. בזכות הטיקטוק אני רוקדת! אני לומדת לרקוד, אני פתאום רוצה להיות רקדנית, לא באמת, אני צוחקת, בוא לא נגזים. יש כבר מלא ריקודים שלמדתי אותם ואני רוקדת אותם כאילו תוך כדי שינה. יש עוד מלא שאני עוד לא יודעת ואני מתה לדעת, וכל העולם יודע ורק אני לא, כי אני לוזרית. גם זמרת, אני לא. בוא נלך ללמוד ריקודי טיק טוק. למה אני חופרת? באמת. אני בטח לא הולכת לרקוד ככה עם הבגדים האלו. צריך קצת בגדים נוחים יותר. בגדי טיק טוק. אין דבר כזה. המצאתי את זה עכשיו. תתעלמו. אז בוא נלך, אתם יודעים, להחליף בגדים. אני מן הסתם לא הולכת להראות לכם את החלק שאני מורידה את החולצה וכאילו, ביי. אז בוא נלך לבגדים. אוי, הארון שלי נראה כמו זוועת עולם. ניקח את זה. או לא, אל תיפול, לא ליפול, למה? אמרתי לא ליפול אבל. תודה רבה. אתה תחזור למקום שלך. אני צריכה טייץ. תודה רבה לטייץ הנפלא שלי. ווופ! בוא נעשה את המגניב יותר, רגע. ואני מחליפה לוק ב3, 2, 1. טאדה, ווופ! אוי, לא. גם זה צריך להחליף. נעלי בית שלי. קצת להיות ספורטיבית היום! או, פועלה! מוש! שנרקוד? ייי, וואו, כן. בואו נלך כולם! Everybody, let's go! זהו, מתחילים! אני מוכנה! ייי! נתחיל מריקוד קל. זה קשה. רגע, שנייה, אוויר. למה לא הבאתי מים? יותר לאט. זה אמור להיות ריקוד קל, למה זה קשה? 3, 4 לא, זה מהר! I miss my cocoa buddy. This is hope you smile when you listen. No competition, just go blah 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 blah, and you lie. Oh, I miss my cocoa buddy. This is hope you smile when you listen. Ain't no competition, it's just na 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 na, and you. Opa! תמו, שקט, נו, שקט! It's my cocoa buddy, kisses, hope you smile when you listen. Ain't no competition, just give it blah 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 blah, new life blah blah. טוב, אני זוכרת. נראה לי אני הבן אדם האחרון שרוקד את השיר הזה. לא, איך, יצא מכוער. When you listen, ain't no competition. איך עושים את זה? פעם אחרונה, חברים, אם אני לא מצליחה פעם, אני נותנת לעצמי סטירה, סבבה? לא, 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 לא. סתירה, תודה רבה. נו, אני יכולה. למה? למה אני לא מצליחה את התנועה הפשוטה הזאת של כיס
You smile when you listen, מה? יאללה, מיכל, תיכולו! אני לא מאמינה, אני כל כך מזיעה וקר בחוץ ברמות על. אגב, אם אתם רוצים לראות את כל הריקודי טיק טוקים שצילמתי עכשיו, אז פשוט לכו לטיק טוק שלי, זה שם, כן, ייי. מקדמת את עצמי, צ'ק. הריקוד הבא הוא כזה. בג'י, פוצ'ה פאצ'יפה, צ'ה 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 צ'ה, צ'ה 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 צ'ה. זהו? מה? זה ממש קל. אני לא עושה את התנועה הזאת נכון. איך עושים? אחת, שתיים, אני לא עושה את זה טוב. יש קטע כזה לאנשים בזמן שהם רוקדים להוציא כזה לשון כזה. או, הצלחתי. התנועה הזאת כל כך מעצבנת אותי. זה כן להקיא בפה, אבל זה סביר לגמרי. טוב, יש פה שיר שנראה לי כולכם מכירים. So, didn't even notice you've got your pitch, pooch, pooch, pitch. It's so cocked, cuts, cuts, slow. לא, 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 קשה. צריכה לעשות את זה הסלואו. I want you to say so. Didn't, how can you even notice? You got to worry. You are bubbly blah, blue blah. You wanna say so. זה יצא מזעזע. אני אזכור את זה לפי שמות, אוקיי. אופסי! לא מהמלכה, מוח, ונותן את אגרוף להזין, עושה קליק, עושה סיבובים. ופוקוס, כאילו תמונה, ויורה בכם, ואופסי! מושלם. חם לי. Why don't you say so? Didn't even know this. איך כולם מצליחים את זה? אני לא מבינה. אני מעריכה רקדנים עכשיו ברמות מטורפות. So, didn't even know this. לא רוצה, לא רוצה, זה יצא מזעזע. הצלחתי, ריקוד אחרון חברים. הגענו לריקוד הכי קשה מכולם, שמשום מה ליטרלי כל נפש חיה יודעת, ורק אני לא. בום, פף, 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 פף. גו, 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 גו. גו. תגיבו לי בסרטונים בטיק טוק כמה אתם מדרגים את הסרטונים האלו ממינוס 100 עד 0. איך עושים את זה? וייט. לא יודעת. איך צ'רלי מצליחה הכל ורק אני לא? אני לא חושבת שקיים ריקוד שצ'רלי לא יודעת לעשות. זה קשה. אני עושה את זה על הילוך איתי, זהו. וייט, רנרגייד. זה קשה. אמא, אפילו לאט זה קשה. טיק טוק. איך עושים את זה? אני לא מאמינה שאני הולכת לעלות את הדבר הזה. אז זה כל הריקודים. סיימתי. תנו לי לנוח. תכתבו לי בתגובות איזה ריקוד אתם חושבים שעשיתי הכי טוב ואיזה עשיתי הכי גרוע. תנו לייק לסרטון, אתם לא חייבים. תרשמו לערוץ אם בא לכם, תפעילו פעמון אם בא לכם. אני עכשיו אלך להתקלח כי אני חייבת. אני אומרת לכם, אני מסריחה ברמות שכאילו אתם לא רוצים להריח אותי. יש לי סיומת מדהימה. רגע, קבלו. מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!